אנחנו רוצים להתחיל עכשיו את המושב השני בכנס שלנו על יהדות וניו מדיה. הראשונה שתעלה לבמה תהיה טלי פרקש, פובליציסטית ועיתונאית בוויינט, שתדבר על נשים חרדיות אונליין. שלום, נעים מאוד. כמו שדקלה אמרה, אני עיתונאית בוויינט יהדות. אני מגיעה מהעולם החרדי, נולדתי וגדלתי בבני ברק, התחנכתי במוסדות חרדיים. את דרכי העיתונאית התחלתי בעיתון בקהילה, שהוא עיתון חרדי רגיל. בהמשך עברתי לעבוד ברדיו קול חי, הייתי שם עורכת חדשות וקריינית. ואז הגיע וויינט, וויינט יהדות. אני חייבת לציין שהמעבר הזה לוויינט יהדות היה מעבר מאוד מאוד לא מקובל בתקופה שאני עשיתי את זה, ב-2004. נשים באופן כללי שכתבו בעיתונות חרדית כתבו בשמות עת, רובן כמובן ללא שום תמונות של נשים, נושאים שלמים שהיום עוסקים בהם אפילו באתרי אינטרנט חרדים הם בכלל לא בשיח בעיתונות פרינט חרדית קלאסית, ולכן הרבה מאוד קרה מאז. אני שמחה להגיד שאני אמנם חטפתי בעיקר את האש. דעה מסוימת היו טבו במגזר, אבל מאז קרו הרבה דברים, והיום אני שמחה להגיד שאני כבר לא הפובליציסטית הנשית החרדית היחידה, כלומר יש עוד נשים חרדיות שכותבות פובליציסטיקה, שוב בניו מדיה, באינטרנט, והעולם הזה באמת השתנה. עכשיו בתור התחלה אני רוצה להציג את, ככה, את מפת הניו מדיה החרדית. למעשה שני האתרים הגדולים שהיום אפשר להגדיר אותם כידיעות האחרונות או מעריב או איך שלא תכנו את זה, זה שניים, כיכר השבת ובחדרי חרדים. בחדרי חרדים תפקד בעבר כסוג של פורום, זה היה פורום מאוד מאוד נקרא, חתרני, הכותבים שם היו כותבים בעילום שם כמו ברוב הפורומים עם ניקים, ואז הם החליטו שהגיעה העת לעבור ולהפוך להיות ממש אתר חדשות, אתר שמביא חדשות, לא רק פורום, ואז בעצם נוצר אתר החדשות. במקביל נפתח כיכר השבת. בחדרי חרדים הקימו בעיקר שניים, דוב פוברסקי ודוד רוטנברג, הם היו המנהלים של הפורום בחדרי חרדים בזמנו, והם המשיכו והפכו אותו בעצם לאתר חדשות רגיל. דוד רוטנברג היה העורך שלי בקהילה בזמנו, ככה שזה סוג, הוא עבר למדיה ואני גם עברתי למדיה, אבל מכיוון אחר, לניו מדיה. כיכר השבת הוא אתר שיותר הגיע מהפורמט הספרדי, אבל שניהם היום האתרים הבולטים החזקים במגזר החרדי. הם מספקים ניוז, ואם אתה רוצה לדעת מה קורה במגזר החרדי, אז אלה שני האתרים אליהם תיגש. במקביל יש גם שלושה אתרים קטנים יותר שבכל זאת חשוב לציין אותם, אתר לדעת, GDN וקוקר. קוקר הוא החדש והאחרון שבהם. הם אתרים קטנים יותר, הם לא מגיעים למסות שמגיעים בחדרי חרדים וכיכר השבת, אבל הם אתרים שהם גודלים, הם כל הזמן נמצאים בצמיחה. מה שמעניין מאוד לראות זה שבכיכר השבת ובחדרי חרדים כן נוכל לראות, בעיקר בכיכר השבת, יותר נכון, כן יהיה אפשר לראות תמונות נשים, אפילו בקוקר, בחדרי חרדים גם, לא הרבה, מאוד נדיר, אבל זה אפשרי. ב-GDN ולדעת, זה לא יהיה קיים בכלל. ומעניין שדווקא האתרים הגדולים במגזר, הם אתרים שמבחינה הזאת כן יש שם יותר מקום לנשים. דיברנו על נשים חרדיות ופובליציסטיקה. אז כמו שאמרתי, כשאני התחלתי לכתוב בוויינט יהדות ב-2007, זה היה שוק חברתי, אפשר להגיד. אני זוכרת את העורך הראשון שלי בקהילה, דוד רוטנברג,
אומר, נפלת על ראש, מה את צריכה את זה? יש לך עבודה טובה, משרה טובה. למה ללכת למקום שהוא עשוי להתאפס בעיני החברה כפרובוקטיבי, כמאיים, כחתרני? למה לא להישאר עם מה שיש? והתשובה בעיניי על למה לא להישאר עם מה שיש הייתה כי רציתי את האפשרות לגעת במגוון הרבה יותר רחב של נושאים, לטפל בבעיות ותופעות שהעיתונות המגזרית הרגילה, בין אם זה המודיע ויתד, שזה העיתונים המפלגתיים, או בקהילה ומשפחה שהם העיתונים לא מפלגתיים אמנם, והם יותר חדשניים, אבל עדיין לא נוגעים בדברים האלה, וגם לא תחנות הרדיו החרדיות שהם אמנם גם הם בשלב יותר מתקדם, אבל עדיין יש דברים שהם כמעט ולא ייגעו בהם. ומאז שהתחלתי לכתוב, אני חושבת שבמידה מסוימת, לא רק שיש יותר נשים חרדיות שכותבות באתרים, לא רק אתרים חרדים, גם אתרי חדשות רגילים, גם בתוך המגזר פנימה, בעיתונים הרגילים, חלה איזושהי תזוזה מסוימת. יש יותר תורי פובליציסטיקה, יש יותר נשים שכותבות. במשפחה לא אחרונה היה איזשהו מהפך שבו נשים פתאום כן כותבות בשמן ולא בשמות עת. כלומר, יש דברים שקורים גם פנימה שהם במידה מסוימת הם השפעות של הניו מדיה החרדית. אם אתם מסתכלים על המצגת, אז אתם יכולים לראות בפינה אחת אני בוויינט יהדות, מתחתיי את ציפי ירום, שהיא כותבת בעיתון משפחה, אבל פה רואים אותה במסגרת טור שהיא כתבה לאנרג'י יהדות. מהצד השני רואים את סיוון רב מאיר בטור בכיכר השבת, ומתחתיה את שיפיך פה במקרה הזה, זה בוואלה יהדות. אוקיי. עכשיו אני רוצה באמת להתייחס למה שציינה קודם דקלה, וקצת להסביר את השניות שמתרחשת בעולם החרדי סביב הנושא של נשים, במיוחד במדיה. מצד אחד, כמו שראיתם בשקופית הקודמת, יש נשים שכותבות בעיתונות חרדית, יש נשים שאפילו מפרסמות תמונה בעיתונות חרדית, כמו כיכר השבת, מה שלא היה בטח לפני כמה שנים. מצד שני, אי אפשר לשים לב שמה שקורה מתקבל בצורה מאוד מאוד מעורבת. ומצד אחד, כשאנחנו רואים איזה שכן התקדמות בנושא, כלומר נשים שכותבות, נשים שמופיעות בתמונתן, מצד שני רואים תופעות הפוכות. הנושא של אינטרנט הוא כידוע נמצא בדיבייט מאוד גדול במגזר החרדי. לא, זה לא משהו שמקובל. גם אינטרנט מסונן זה משהו שככה מתקבל בסוג של דיעבד. מצד שני, היום המחקרים האחרונים מדברים על זה שאחד מכל שלושה חרדים מחובר לאינטרנט, בין אם זה דרך הסמארטפון שלו, בין אם זה חיבור בבית, חיבור במשרד. כלומר, יש מדיה, ורואים את זה גם בכניסות לאתרים האלה, שאני מדברת על כניסות של מאות אלפים. ומצד שני, יש איזו תופעה שכן מנסה לצמצם את הנוכחות של נשים במדיה החדשה, בעיקר על מנת, במידה מסוימת זה מגיע משני בחינות. מצד אחד, יש רצון לקבל הכשר מצד הגורמים השמרניים במגזר לנושא האינטרנט, ובמידה רבה, הנושא של נשים שנמצאות או לא נמצאות, זה סוג של אישיו הלכתי שמרני. כלומר, במידה מסוימת, אם אתר או תחנת רדיו רוצה להתאפס חרדית או רוצה להתאפס שמרנית, אז הדרך הכי פשוטה לעשות את זה, זה פשוט להגיד, אנחנו לא מעלים נשים. ואז הנה, תראו, אנחנו נורא נורא צדיקים וכאילו קבלו אותנו בזרועות פתוחות. ואז זה מוביל לכל מיני תופעות, שזה לדוגמה, הדף שאתם רואים כרגע זה דף ש... אז מצאתי אותו באמצעות חיפוש בפורום בחדרי חרדים, שזו התופעה שחוזרת על עצמה שם בפורום. כל פעם שיש מישהו פותח איזשהו אשכול שבו מופיעה אישה, סוגריים, זהירות נשים. עכשיו, אני לא צריכה להגיד לכם כמה הנושא הזה, אגב, היו דיונים למה לכתוב זהירות נשים, והיו כמובן המון קולות שנורא נורא כעסו על הדבר הזה, ומצד שני, המון כאלה שאמרו, כן, אנחנו לא רוצים לגעת בתכנים שבהם מופיעות נשים, ומבחינתנו זה עזרה ידידותית לאחרים, שמי שרוצה כן ומי שרוצה לא.
אז מצד אחד יגידו, אוקיי, זה בסדר, זה לא בסדר, אנחנו יכולים לנהל את זה דיון מאוד מאוד ארוך, אבל זה די מהווה איזה סוג של נקודת מפנה של לאיפה הדברים האלה נמצאים. מצד אחד כן תמונות נשים, מצד שני אפילו תמונות נשים לא, זהירות נשים. אז דקלה הזכירה קודם את המקרה של שרי. שרי היא כתבת פוליטית באתר בחדרי חרדים, ואני חושבת שהמקרה שלה הוא מקרה באמת מאוד, מקרה מבחן אפילו אני חושבת, לניו מדיה החרדית. התפקיד שלה בתור כתבת פוליטית לא מובן מאליו. נשים חרדיות לא נמצאות בתפקיד של כתבת פוליטית. שרי עבדה איתי בעיתון בקהילה, הכרתי אותה משם, ידעתי מה זה אומר שאם את רוצה לכתוב טור פוליטי את בעצם לא יכולה לכתוב אותו בשמך המלא, ואפילו לא בשם שהוא יזכיר שאת בעצם אישה. למה? כי אמר לי העורך בזמנו, מאיר הירשמן, שהיה עורך בזמנו של בקהילה, הוא אמר לי, זה נורא מקסים שיש לך דעה פוליטית או דעה מדינית, אבל את האברך הממוצע מביתר שקונה את העיתון, לא מעניין אותו מה אישה חושבת על המהלך האחרון של גפני בכנסת. ובמידה מסוימת היא מרגישה, ובמידה רבה של צדק, שהיא זכתה על איזשהו הישג בזה שהיא כתבת פוליטית. המחיר של ההחלטה הזאת זה מה שאנחנו נראה עכשיו, שבו היא בעצם מדברת על הבחירות המוניציפליות ודיון שלם שבה היא לא מופיעה, לא רואים אותה. כמו שדקלה אמרה, היא לא כל כך, היא טענה שזה מבחינתה היה בסדר, אבל בשיחה בארבע עיניים שאני קיימתי איתה, נשמעו אילוצים אחרים. ההתייחסות הייתה יותר שזה סוג של בלית ברירה, ולכן אנחנו צריכים לבלוע את הצפרדע ולעשות את זה. שלום לכם, הדרמה בעיצומה, קצת יותר משבוע, ואנחנו בקלפי. בוחרים את ראש העיר וחברי המועצה שלנו לחמש השנים הבאות. לצידי שרי רוט, הכתבת הפוליטית של אתר בחדרי חרדים, ויהודה שלזינגר, כתב דתות בעיתון ישראל היום. שלום לשניכם. שלום וברכה. חברים, אני רוצה לקבל מכם הימור אמיץ. פתיחתו של הרב עובדיה תגדיל או תפחית את כוחה של ש"ס ברחבי הארץ? נפתח בפרשנות שלך, שרי. חד משמעית תגדיל. עם כל הצער, היהודי הספרדי שליבו ספג מהלומה לפני כשבוע יזכור את הרב עובדיה יוסף בעומדו לפני תיבת הקלפי. גם אם הוא נמנה על מאוכזבי ש"ס, יש לו רק אופציה אחת מאחורי הפרגוד. אבלים, ממשיכים, מצביעים, כמו שתקרא עליו ש"ס בימים הקרובים. שימוש ציני של התנועה בדמותו של מרן, אולי, אבל מבחינת הספרדי הממוצע, זה המעט שהוא יכול לעשות לזכרו של רבו ומורו. הניצחון בבחירות לרבנות הראשית היו כולם בזכותו של הרב. גם הניצחון הקרוב יהיה רשום על שמו לגמרי. היא מדברת, לא שומעים אותה. יזכור את הרב עובדיה יוסף בעומדו לפני תיבת הקלפי. גם אם הוא נמנה על מאוכזבי ש"ס, יש לו רק אופציה אחת מאחורי הפרגוד. אבלים, ממשיכים, מצביעים, כמו שתקרא עליו. אני רוצה לעשות איזשהו סיכום קצר על מה קורה עם נשים בניו-מדיה חרדית. מצד אחד, עורכי האתרים החרדים מנצלים את הלגיטימציה כגוף תקשורתי משוחרר יחסית מכבלי העיתונות החרדית הקלאסית, על מנת להציג תמונות נשים ולאפשר להם כן איזשהו חופש פעילות נרחב יותר. ובכל זאת, הנראות של נשים מעל אתרי האינטרנט החרדים היא עדיין מועטה ובצורה מאוד מאוד בולטת וחד משמעית. קהל הקוראים הגולשים שמרן, מבחינת האורחים מדובר בהחלטה גורפת ללכת בין הטיפות, מצד אחד לאפשר, מצד שני להגביל. על אף שמדובר בניו מדיה ובכך שמרבית הכותבים והאורחים הם צעירים, ורובם המוחלט מחוברים ומתקשרים עם העולם המערבי-ישראלי, מפת התקשורת החרדית אונליין עדיין מתנהלת ברובה, כמו זו הקלאסית, כמועדון גברי סגור, וזו הסיבה שאישה כמו שרי בעצם רואה זכות בזה שהיא כתבת פוליטית. אז יראו אותה או לא יראו אותה, מבחינתה זה משהו שצפרדע שהיא מוכנה לבלוע. תודה לכם. תודה רבה לטלי פרקש מ-Ynet. אנחנו נאפשר שאלה אחת מהקהל. רציתי לשאול, כאילו בעינייך זה יותר הישג של המקום שבאמת כתבת כמו שרי מגיעה, או שמה גם ראוי להאשים אותה בכך שהיא מסכימה לקבל את המעמד הזה ולבלוע צפרדע? זה, כמו שאמרתי, זה באמת שאלה מאוד מורכבת. היה לי ויכוח מאוד נוקב איתה, גילוי נאות.
אנחנו שתינו חברות בקבוצת וואטסאפ של עיתונאים, ובאמת היה לי ויכוח מאוד נוקב, אני ונוספות טענו שמדובר באקט משפיל, שהם פשוט השפילו אותה במה שהם עשו. ואם מנגד טענה, מה עדיף? שאני לא אהיה שם בכלל? אז אני חושבת שהלגיטימציה צריכה לשני הצדדים להישמע. כלומר, מצד אחד, היא צודקת בזה שהיא אומרת, זה או-או, ואז הבחירה שלי היא כן להופיע ככה, מאשר לא להופיע בכלל. מצד שני, אני ורבות אחרות בעיתונות, וגם נשים חרדיות סבורות, שמדובר היה באקט משפיל, ואין שום בעיה, הם היו מורים את הפנים שלה, והיא בסך הכל אישה חרדית, אישה צנועה, ולא היה באמת שום סיבה אמיתית לעשות את זה. אבל זה לא ממש סיפור של או-או, כאילו... יש דוגמה, נגיד לדוגמה את נחמה לייבוביץ' שלא הסכימה שירשמו את השם שלה כנון לייבוביץ', ובכל זאת אף אחד לא אסר לקרוא את פרשת השבוע שלה. נחמה לייבוביץ' היא דמות מאוד ידועה ומקובלת, אבל בעיקר בחוגים של הציונות הדתית. נחמה לייבוביץ' לא עשתה כניסת עומק למגזר החרדי. אנחנו קצת מדברים על שני מגזרים שונים עם תפיסה מאוד מאוד שונה מגדרית. בחורה כמו שרי רוט, היא לא בחורה, היא אישה. אני לא בטוחה שאם היא הייתה מקבלת החלטה אחרת, אז היא עדיין יכלה לשבת שם באותו פאנל. אני חושבת שהם קיבלו החלטה בניסיון למצוא חן בעיני הקהל, קהל יותר שמרני, והם עשו טעות, ואני יכולה להגיד לך שמבחינת הגולשים ומבחינת אנשים שצופים, הם קיבלו תגובות מאוד מאוד לא נעימות על הקטע הזה. אז אני חושבת שבמידה מסוימת, לפעם הבאה יש מצב שהם יחשבו פעמיים ואולי לא יעשו משהו כזה. מצד שני, יכול להיות שהם לא יכניסו נשים בכלל לפאנל ואז ייפטרו מהבעיה.